בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 11 לשמיני, השעה עכשיו 8:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים. סרפינג ישראל 4K בחסות, דורון ענק הביטוח, חיסכון עד 30% בביטוח הרכב, כוכבית 8855. אז חברים, נשארנו עם שאריות מאתמול ושלשום, גלים בגובה 20-30, ים לא הכי חזק ונקי. ים טוב בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים, קייטנות גלישה, יכולים ליהנות היום. הגובה הזה ישמר לאורך כל היום, פחות או יותר, עם רוח מערבית, הצפון מערבית שתיכנס בצהריים. מחר, יום רביעי, נראה שהולך להיות בבוקר 20 פלוס, ולקראת הצהריים יעלה לאזור ה-30 פלוס. גם כן, עם רוח מערבית בינונית, ים לא הכי נקי ומסודר, אבל אי אפשר לגלוש, ילדים, קייטנות. סך הכל, זה מה שיש לנו כרגע. בהמשך השבוע, ימים חמישי, שישי ושבת, נראה גם כן תנאים דומים, גלים של סביבות ה-30-40, עם ים נקי בבוקר ורוחות מערביות שיכנסו לקראת הצהריים. זהו חברים, שיהיה לכם אחלה יום, תיהנו, תגלשו, יאללה ביי.